هدي بقت شنتايم انا بخال زيخونات ممنو ועכשיו פה ו... בגלל זה תמיד חיפשתי מן דמות אב משהו שיחבק אותי לא יודעת אני כל כך חברה שלי סמדר גם הולכת לטיפול והיא סיפרה לי שהפסיכולוג שלה מחבק אותה וזה גורם לה להרגיש בטוח שאוהבים אותה שיהיה בסדר זה לא מיני בכלל רק הרגשה שיהיה בסדר לפעמים גם אני מרגישה שאני לא צריכה דיבורים רק חיבוק אחד והכל יהיה בסדר אפשר? חיבוק אחד וואו את מצוינת אתה חושב שהיא מחבק אותי? אני חושב שאת לא נורמלית איך את עושה את זה? זה את מה? וואו. אבא אמר לי שאתה ואשתך נפרדתם. דברים לא הסתדרו. קורה. נחמד. ואת? יש מישהו מיוחד בחיים שלך? לא. אבא שלך אמר לי שיש לך חבר. נכון. יש לי חבר. את נראית לי מסוכנת, את. כדי שאני אזהר, אני... אם הייתי צעיר יותר. אתה לא זקן? להראות לך משהו? זה? זה נקרא שערות צבע. זה נקרא ציצים. זה מחמיא לך. בטוחה? זה לא קטן עליי? קניתי את זה אחרי הדיאטה שלי. בטוחה. אני רוצה להיראות יפה. דווקא סבבה. מה מצחיק? סתם נזכרתי במשהו שראיתי בטלוויזיה על פילים. נשארתי כי אני מכריחה אותך ללכת לאוסטרובסקי, נכון? שולחת אותי משהו שלא מתאים לי. זה מתאים לך, נודניקי, די. לילה טוב. חכי. בואי נה. איפה היית? בחוץ. עד עכשיו? 4:30 עכשיו. חגגתי עם חברים שלי. את החזרה שלך. ולאמא שלך לא אכפת שאת מבלה בשעות כאלה?
לא. מה אתה עושה ער? לא מצליח להירדם? טוב, לכי לישון. דרך אגב, זה לא מוזיקה. מה? זה DVD. כמו וידאו, רק על דיסק. תורידי את הנעליים מהספה. כן, אבא.